הסרטון של הבוקר בא לענות להרבה מאוד מהתגובות שלכם, לא לענות ברמה של לענות לכם, אלא להפך, לספק לכל אחד ואחת מאיתנו את הכלים. כי בעצם כשקראתי את התגובות בסוף השבוע, אין ספק שהסנטימנט הוא סנטימנט שלילי, אין ספק שמלבד אג"חים, אף אחד לא רוצה לדבר על לונגים, זה או לעשות שורט על השוק, או לקנות אג"ח. אז כבר העליתי סרטונים על אג"ח, אין מה לעלות שוב, תהיה, פשוט מי שרוצה אג"ח שיגש לערוץ. הגיע הזמן לרענן את רשימת ה-Inverse ETF, אותם ETFים שאם אנחנו נקנה אותם והם עולים, סימן שהשוק יורד. איך אפשר לעשות כסף כשהבורסה יורדת, וזה ממש לא המלצה של מה שהולך לקרות, זה פשוט לתת לך, למי שחושב שזה הכיוון, כלים. מוכנים לזה. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, כל מה שתראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, אינו לא ייעוץ פיננסי בסרטון הזה, אחת, אחת, אחת כמה וכמה, זה ממש ממש לא ייעוץ פיננסי, זה בא בעיקר לתת למי שרוצה לבצע פעולות הפוכות. لا, לאיך שהמוח שלנו חושב, כלים, וגם הסרטון הזה, כמו מעל אלף סרטונים אחרים, יימצא אצלנו, בק, בערוץ מיכה נקודה סטוקס, ביוטיוב, איפה שאתם יכולים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ולהצטרף, כמובן, אתם יכולים לצפות פה גם בחלק א', ששודר ממש לפני כמה שעות, שיחה של אודי קגן ושלי, יש פה פלייליסט שלם שמתעסק בנושא ה... אקדמיה לשוק ההון, קורס בשוק ההון, בקיצור כל מה שאתם צריכים לדעת נמצא פה בערוץ, ואם את הכל אתם רוצים לקחת לצעד הבא, אם אתם רוצים לקרוא חדשות לפני כולם, סטאפים לפני כולם, רעיונות, שיתופים, שיחות, הכל, כמובן גם בוטים מתקדמים, לאתר הזדמנויות חריגות, אתם מוזמנים אלינו לדיסקורט, שלינק מתבצע פה בפטרנט. אני אתחיל עוד פעם את הסרטון הזה, לא אתחיל אותו מההתחלה, אבל ייתן לו אזהרה. הסרטון הזה בא בעיקר לתת מענה לכל מי שכתב בתגובות, מיכה, השוק עומד לקרוס, איך אפשר להרוויח מזה כסף, או השוק עומד לקרוס, או הנה אנחנו קורסים, וכל המספרים נזרקים לאוויר. הוא ממש לא הבעת דעה אישית שלי, של האם השוק עומד לקרוס או לא עומד לקרוס, האם נרד עוד 15% או לא, ממש ממש לא. אבל אנחנו צריכים תמיד לקום בבוקר, להסתכל ולהגיד רגע, אם אנחנו טריידרים, אם אנחנו רוצים לבצע עוד כמה פעולות שאולי יכניסו לנו כסף, והשוק מאיזושהי סיבה יורד, אפשר להרוויח מזה כסף, אין בזה שום רע. ולכן עשיתי את הסרטון הזה. אז בואו נתחיל בעצם במה עושים, או מה, על מה בדיוק אני מדבר. כל מניה, בואו נתחיל רגע עם הבסיס. ניקח את הנסדק, QQQ. כדוגמה. יש מניות שבכל פעם שהנסדק יורד, הן עולות. והפוך, בכל פעם שהנסדק עולה, הן יורדות. אוקיי? ההגדרה של זה נקראת Inverse ETF. שימו לב לכותרת, Inverse ETF. אני אשים לינק לאתר הזה בתיאור של הסרטון. יש פה... 103 ETFים שונים, תעודות סל שונות, שמתנהגות כמעט, אני עוד מעט יסביר למה כמעט, כמעט כתמונת ראי של מה שהן עוקבות. אז אמרנו יש 103, בעוד לא טעיתי במספר, נכון? יש 103 תעודות שונות, סידרתי אותן בעוגה כדי שנבין אחר מה הן עוקבות ומה הן בעצם הופכות, הן לא אפילו עוקבות, הן הופכות. אז... כ-12% מהתעודות האלה, או מהקרנות האלה, 13 תעודות שונות, הופכות או עושות היפוך ל-Large Caps, למניות הגדולות. אחרי זה 6% לאגחים, 5% ל-Small Caps, ל-Financial's, ל-Vix, ועוד ועוד ועוד. בקיצור, אתם יכולים לראות, יש הרבה מאוד inverse ETFים. בואו נסתכל פה, אתם יכולים לראות ממש את הטבלה, 13 large Caps, אחרי זה government, וכו' וכו' וכו'. פחות או יותר, כל דבר שאתם חושבים, רגע, אני חושב הפוך מהשוק, אני חושב שה-health care ירד, או utilities ירד, או לא משנה מה, אפשר לקנות תעודת סל שמתנהגת הפוך. מה זאת אומרת הפוך? בואו נסתכל. בואו נעלה את הגרף. העליתי כמובן את הרשימה הזאת אצלנו אה, בדיסקו, עוד כל מי שרוצה יכול לשאוב אותה. פנימה. אז בואו ניקח לדוגמה את התעודה המוכרת ביותר שנקראת, לא יודע אם היא מוכרת ביותר, אבל בואו ניקח את ה-PSQ. פי כמו פיטר, סמי, Q.PSQ, כל מה שהיא עושה, היא עושה הפוך לנסדק. בואו נשים פה אחד ליד השני. היא לא מכפילה, היא לא מגדילה, היא לא מקטינה, היא לא עושה שום דבר. ובחלונית הזאת נשים QQQ, Enter, אני אוריד פה את ה... חפיפות זמן, יופי, נשנה קווים לקווים. מצויין, אני אנסה אפילו ככה ואת זה ככה, אוקיי. שימו לב, בכל פעם שהנסדק, הם ממש תמונת ראי אחד של השני, בכל פעם שהנסדק עולה, היא יורדת? בכל פעם שהנסדק יורד, היא עולה. זאת אומרת, במקום שאנחנו ננסה לחשוב על שורט מתוחכם, נלווה מניות, נעשה כל דבר, כל מה שצריך לעשות, אם מחליטים שזאת הפעולה הנכונה, זה לקנות את ההופכין. עכשיו יש רשימה שלמה, בואו נעבור עליה קצת. בואו נסתכל עליה. עבר המסך, עבר, נעשה רגע זום. אין. נסדר את זה קצת יותר גבוה. אוקיי. שימו לב, יש תעודות סל שעושות שורט לוויקס. תעודות סל שעושות שורט לדלק, לגז. לזהב, לכסף, לביטקוין, לסין, למניות הסיניות, למניות האינטרנט הסיניות, לגולד מיינרס, למדד העולמי, לאמרג'ינג מרקט, לשווקים מתעוררים, ליפן, יש מניה שעושה הפוך לטזלה, יש מניה שעושה עוד יותר הפוך, זה שתי פשוט, אחד שורט ואחד לונג, סליחה, יש אחד שעושה... שלושה עושות שורט על טסלה, זה משהו מיוחד. יש אחת שעושה שורט על פייפל, פי אחד וחצי, יש אחת שעושה פי שתיים שורט על נייקי. מה היא רוצה מנייקי? מה עשתה לך נייקי? אלה טסלה את לא אוהבת, למה נייקי? יש אחת שעושה שורט על ה-SNP, מכפילה אותו פי 1, יש אחת שמכפילה אותו פי 3, יש אחת שעושה שורט על הדאו ועל הנאסדאק, הבנתם את הקטע. 103 מניות שונות. אז למה צריך לשים לב? בואו נתחיל רגע. נשנה את זה בכוונה ל... נרות, ונתחיל רגע מה צריך לשים לב. קודם כל, הן לא עושות עקיבה 100%. למה הן לא עושות עקיבה 100% או, או תמונת רעי 100%? כשיטה שבה הן סוחרות, הן בעצם משחקות עם נגזרים ונרא... ואופציות, והן כל הזמן ממנפים, כדי, בעיקר המכפילות, הם ממנפים את עצמם כדי להצליח להגיע להכפלה. בסיום כל יום הם מגלגלים את האופציות האלה קדימה, מה שאומר שיש כל הזמן התנתקות בין המדד העיקרי לבינם. במקביל להחזיק אותם לאורך זמן זה לא דבר טוב, למה? כי אחוז ההחזקה הולך ויורד בגלל כל תהליך הרול אובר הזה, בגלל כל התהליך הזה, ובתקופה כל כך תנודתית, אם המניה הזאת עלתה ב-20% ואז ירדה ב-20%, ואז שוב ניסתה לעלות, היא לא חיפרה על זה, תעשו את המתמטיקה. ולכן התעודות האלה על ידי ממציאי התעודות, הם אומרים חד משמעית, לא צריך להחזיק אותם לטווח ארוך, אלא צריך להיכנס בהם כטריידים בלבד. גם אם אתם חושבים שהשוק יורד. כי כל רלי אלים כזה, תזכרו, הם פועלות הפוך. אז זה, עזרה הראשונה. דבר שני שצריך לשים לב זה השכירות. למה הסחירות? בואו נפתח את זה במסך גדול, נוריד חזרה את ה... מה, מה זאת אומרת הסחירות? הסחירות זה בעצם, שימו לב לאיך הפיזור נרות נראה בלדוגמה, מניה שעושה שורט על אביקס. W-E-I-X מופיעה ברשימה. אין לה כמעט נרות. כשאין לה כמעט נרות זה אומר שאין בה כמעט מסחר, זה אומר שיכול להיות שקניתם אותה בספרד. לא לטובתכם, זאת אומרת קניתם אותה ביקר, תמכרו אותה בזול, גם אם היא עלתה יכול להיות שהפער הזה יפגע בכם. קחו לדוגמה את SVXY שגם היא עושה שורט על הוויקס, תראו איך יש הרבה יותר נרות. זאת אומרת תמיד תעלו אותם קודם כל על הגרפים. SVOL וול נראה טוב, SVX, אתם יכולים לראות כמה, SEO, SEO עושה שורט על הדלק, לדוגמה. אם אתם לונג על הדלק, לא תקנו את ה-SE, או אם אתם שורט, אתם תקנו את הדלק. קולד היא ההפך של בויל. קולד עושה שורט על Natural Gazz. DZZ, אתם כבר רואים יש פחות נרות ב-DZZ, למה היא עושה שורט, דאבל שורט על זהב עם תאריך, כאילו, יש מהכל, מה מהכל. תראו את DGZ לדוגמה, לא DZZ, אלא DGZ. הרבה פחות נרות. בואו נסתכל מה עוד יש לנו פה מעניין, יש לנו את BT, מה עושה BT? היא עושה שורט על הביטקוין. יכול להיות שזה מה שאתם חושבים שצריך לעשות. BZQ עושה שורט על ברזיל. למה אנשים רוצים לעשות שורט על ברזיל? כי הם חושבים שברזיל תיכנס למשבר. דרך אגב, שימו לב, בתקופה האחרונה אם הייתם קונים ומחזיקים, הייתם קונים ב-32, אני נזכרת כבר ב-24, לא בטוח שהיה כדאי. Y-A-N-G, יאנג עושה שורט או, או קונה ירידות פי שלוש בסין. Y-A-N-G, שימו לב, אפשר לראות ממנה שבעצם מיוני, מסוף יוני, אנחנו בעלייה בשורט, זאת אומרת שהמניות הסיניות בירידה. בואו נמשיך, נחפש פה עוד כמה מעניינות. יש את YXI, עושה שורט על 50 המניות הגדולות ביותר בסין. דרך אגב, כל אחת כזאת מחפשים בגוגל, רואים מה היא מחזיקה. FXP עושה שורט גם על סין, והנה אתם יכולים לראות, יש עוד זה כל אלה הסיניות, S-Web כנ"ל, בואו נקפוץ EPV. מה עושה EPV? היא עושה אולטרה שורט, זה מכפיל, על מניות אירופה. חושבים שאירופה לא תצליח? E.P.Z. ושוב, אין פה... שום ייעוץ פיננסי, אני ממש לא חושב שהכלים האלה הם כלים שכל אחד יכול להשתמש בהם, אבל אתם חושבים שהשוק הולך לקרוס? עשו מזה כסף, למה לא? מה, ما... אין פה טוב או רע. EFZ, EFU, אתם יכולים לראות את כל אלה מגמה שלהם, היא כלפי מעלה, מה זה אומר על אירופה? תסתכלו, אם המגמה של השורט היא כלפי מעלה, אין פה ספק שהמגמה היא כלפי מעלה, נכון? שמאל למטה, ימין למעלה? מה זה אומר לגבי אירופה? לא נראה טוב, תראו. אמרג'ינג מרקטס, כנל, שווקים מתעוררים, תראו. אס ארק, תראו, השורט על ארק, וואלה. אי אפשר להגיד שהמגמה שלו. נכון שמתחילת השנה אולי המגמה, אם קניתם אותו בדצמבר 2021, הייתה לכם מגמה עולה, אבל בתקופה האחרונה. לא בטוח. MJIN עושה על אלטרנטיב הרוויסט, זה פחות מעניין. דאסט עושה על הגולד מיינרס. JDST, גם כן גולד מיינדרס כפול 2, בואו נמצא את המעניינות, טסל קיו, TSLQ, קיו, עושה שורט על טזלה, תראו כמה היא עלתה, ייצרה את האות W, האם זה אומר שהיא מגיעה to the moon? לא יודע, אבל אין ספק שאם הייתם קונים אותה ב-36 ועכשיו 49, הייתה תשואה מאוד טובה, TSLS, מה זה אומר? זה בר כפול אחד, אז זה היה כפול אחד וחצי, וזה כפול אחד, יש פה TSLY, שורט על פייפאל. בואו נמצא עוד כאלה מעניינים, נדלג קצת קדימה, נמצא כמה מעניינים שאנחנו יותר מכירים, כמובן יש את SQQQ, מכפיל פי שלוש את, את, את התנודתיות של הנאסדק, דרך אגב, כל מי שמחזיק את זה לטווח ארוך, שימו לב, וזה אולי דוגמה הכי טובה, תסתכלו מה קרה, נגיד קניתם אותה פה באזור ינואר 2022, אוקיי? ינואר 2022, בואו ניקח ונמדוד. ינואר 2022, קניתם אותה, אמרתם לעצמכם, השוק עומד לקרוס. מאז ועד היום, המניה עלתה ב-34%. אבל הנסדק ירד ב-34%, אז איך היא מכפילה פי שלוש? וזה בדיוק הבעיה בלהחזיק אותה לטווח ארוך. לא ניסיתי לדבר על הבעיה, אבל פה ממש רואים אותה בצורה מאוד מאוד ברורה. אם אנחנו נשים לצידה את הנסדק, נגלה שבעצם, אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה, בואו נשים לצידה את הנסדק, QQQ. הנסדק באותה תקופה ירד ב-30.25. בואו נעשה זום אין, שימו לב, 30.25 ירד הנסדק, היא עלתה ב-74.2. אם הייתם מחזיקים בדיוק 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 מאותה נקודה, דרך אגב, לתפוס בדיוק את אותה נקודה ואת הירידות, זה גם לא מדויק כי בהפסדים האלה אתם מפסידים יותר, אבל לא משנה, נזרום רגע עם מספר הכי הכי בסיסי, והכפלתם לא פי שלוש, הכפלתם פחות מפי שלוש. למה? בגלל כל ההכפלות. דרך אגב, הכפלתם הרבה פחות מפי שלוש, כי יש פה הרבה מאוד רול אוברים שהערך יורד, אבל זה כבר חישוב מסובך יותר. זאת אומרת שהיא גם לא מכפילה פי שלוש. וזה אם קלעתם בדיוק ליום הנכון. כי אם לא קלעתם ליום הנכון, דרך אגב, אז תסתכלו. גם אז יכול להיות שתפסתם יותר, תפסתם פחות. אז תשימו לב, זה מאוד מאוד מסוכן להחזיק את זה על ציר זמן ארוך, ממציאי התעודות ממש לא ממליצים על זה, ו... אין מה לרשום לי בתגובות, מיכה, אתה טועה, היה כדאי או לא כדאי. תעשו מה שאתם רוצים, אני משרת אתכם פה, לא לנסות להסביר לי שאני טוען, קראתי על זה, חקרתי את זה, דיברתי עם מנהלי התעודות. תעשו מה שאתם רוצים. ממשיכים. SPXU, מה עושה SPXU? עושה שורט על ה-SNP 500. אתם החלטתם שה-S&P 500 בדרכו למטה, תעשו עליו שורט. דרך אגב, שימו לב, גם פה, אם קניתם ב-15 ו-21, לא עשיתם איזו תשואה דרמטית על השורט. ושוב, מאותה סיבה, כי ירידות מחלישות את זה. DXD עושה שורט על הדאו ג'ונס, DIQ גם, אתם יכולים לראות, SDS, יש כל כך הרבה תעודות. מה אני בא להגיד? קודם כל, אם החלטתם, ואתם חושבים שהשוק יורד, אפשר כמובן. למכור את כל המניות, בסוף זאת הפעולה הכי פשוטה, להחזיק מזוון, ואין פה המלצה, שום דבר פה הוא לא המלצה, אני לא אומר למכור, אני גם לא אומר שהשוק עומד לקרוס, וזה ממש לא סרטון קפיצול איישן. אוקיי, רגע, ננקה את כל הדברים האלה. בגלל שכתבתם כל כך הרבה בסוף שבוע שהשוק הולך לקרוס, הנה, מי שחושב שהשוק הולך לקרוס, יש דרך לעשות מזה כסף. הדרך הראשונה כמובן, להיפטר מכל המניות, לקנות אותם ב-20% יותר זול. מה הסיכון? שפספסנו, שאולי זה היה תחתית החלטתם שלא, הנה ההזדמנות. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה למי שסוחר פה באופציות, לא למכור כלום. בעצם, לא למכור מניות, סליחה, למכור קולים על המניות שלכם. גם מאוד מסוכן, צריך שזה יהיה covered calls וכולי, יש אפשרות. ואפשרות שלישית, איך לעשות כסף משוק יורד, זה באמת לקנות את האינברסים האלה. אז אפשר להתחיל עם אינברס רגיל שהוא לא כפול 2 או כפול 3, ואז לגדול עוד יותר, להיות יותר אמיצים, פחות אמיצים וכולי. יש דרך לעשות כסף בכל שוק עולה ויורד, צריך לזכור את הסיכונים, ולצד זה ההזדמנויות, ולפעמים, אם כל השוק הולך לרדת, תעשו מזה כסף. אז כרגיל חברים, אני מקווה, וידאו, סרטון יותר קצר הבוקר, יש לנו לייב ממש עוד כמה שעות נוכל לעבור על עוד דברים. סרטון יותר קצר בעיקר כדי לאפשר לאנשים שמרגישים שזהו הכל חרב, וכל מה שצריך לעשות מעכשיו זה רק לעשות שורטים, הנה, אפשרות לעשות את זה בצורה קלה, פשוטה, קניית מניות. אני ממש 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 לא ממליץ, אני ממש לא חושב שזה כזה טריוויאלי לעשות את זה, אני חושב שזה מאוד מסוכן, בעיקר כי אנחנו רואים שה... התנודתיות הזאת יכולה באמת לחרפן אותנו ונבחר בטעות את הכיוון הלא נכון. אבל נתתי נראה לי מספיק אזהרות. כל אחד ואחת יכול לעשות ויכולה לעשות את כל מה שבא לכם כדי להרוויח מכל תקופה שהיא. אז אם נהניתם מה שראיתם, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, כמובן תשתפו, תעבירו. אני כבר אומר על כל המכפילים, אין מה להיכנס איתם לדיון כדאי או לא כדאי, לי יש את הדעה שלי, בדקתי אותה, שמעתי. באמת, עשרות אם לא מאות שעות של מנהלי התעודות האלה שמסבירים בצורה טכנית למה לא כדאי להחזיק לאורך זמן, אתם חושבים אחרת? תסלאם או תסלאם. אנחנו נתראה עוד כמה שעות לייב פתיחה, יש לנו בערב, שמונה וחצי בערב, את חלק ב' של השיחה שלי עם אודי, וכרגיל חברים, עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, יאללה ביי.